אז מה קורה חברים? כאן נועם ואיתן, והיום אנחנו בעוד סרטון, רק הפעם סרטון של חלוקה לכם. נועם, תסביר מה זה אומר. אוקיי, אז היום אנחנו בעצם הולכים לראות מה יש לנו לחלק לכם. שבעצם מי שרוצה צריך לכתוב בתגובות שהוא רוצה ואת השם שלו ברובלוקס. הוא כמובן צריך לעקוב ולתת לייק לסרטון. אם הוא רוצה לקחת שתי דברים הוא יכול, אבל הוא חייב לעשות את כל מה שאמרנו ולשתף ל3 חברים, וששלושת החברים שלו יגידו באתי לדוגמה איתן. שאנחנו רואים שהם באו מ3 איתנים לדוגמה, אז אנחנו נחלק לכם את הדבר השני, ואם תעשו את זה עם 10 אנחנו נחלק לכם 5 דברים, שזה הולך להיות פסיכי ומטורף. אז אני מאוד מקווה שאתם הולכים לקחת משהו, ובואו נראה מה יש לנו בינתיים. אוקיי, אז זה הדברים שלנו, זה המשתמש הראשון. אל תדאגו, יש כמה משתמשים. הנה, זה המשתמש השני. הנה, יפה יפה. ובואו נראה לכם עוד משתמש. הנה משתמש שני של נועם, אתם יכולים לראות. וואו, איזה דברים. וזה טריפי טרופי טרופה טריפה למי שרוצה לריברט. ובואו נראה משתמש של גלישי שלך נועם. ושכחנו להראות לכם, זה משתמש עם לא ספיידריני שגם נבנו בסרטון הקודם, מוזמנים לראות. בואו נעבור למשתמש הרביעי, אם יש לך. כן, יש לי מלא. אוקיי. הנה עוד כמה גודים, אם מישהו רוצה, מביאים בהרבה. מה שנקרא הכל בשביל הצופים. אוקיי, נעבור למשתמש החמישי. והנה עוד משתמש עם גודים שמביאים די הרבה. בואו נעבור למשתמש האחרון והכי טוב. יאללה. אוקיי, והנה המשתמש האחרון שלנו. מקווה שמישהו יצטרך משהו, ויאללה ביי. נועם, תגיד ביי. ביי!